שלום לכולם, אני סיים טייגר, אנחנו משחקים היום מג'יקה, בתקווה שנסיים את המשחק עד הסוף. מג'יקה זה משחק מאוד מעניין, דומה מאוד לדיאבלו, אבל עם כמה אלמנטים מיוחדים. אז בואו נתחיל. בתור התחלה מתחילים קמפיין. אני פתחתי כבר דמות אחת, אני אפתח עכשיו חדשה. בואו נשתמש בעברותי. אתם יכולים לבחור מכמה סוגים של... של קוסמים. אני אקח את הסטנדרטי הזה ואבחר קוסם לרן, נראה לי הכי קטן. Stay a while and listen, and I will tell you a story. A story of dungeons and dragons, of orcs and goblins, of ghouls and ghosts, of kings and quests, but most importantly, of wizards and vampires. Well, a story of wizards. Once upon a time, in a land known as Midgard, there lived a powerful wizard named Grimnir, who sought to harness the power of all magics, ancient spells crafted in times long forgotten. With such knowledge, he might enable the wizards of the Order of Magic to spread eternal peace across the lands. But the Order of Magic instead felt threatened by his ambitions, and in the shadows they schemed and devised a treacherous plan. And so, Grimnir's disciples were expelled from the Order, and he himself was, for all time, imprisoned at World's End. All because of his dangerous lust for knowledge. Grimnir's dangerous ambitions dashed, the world was safe once more. Aside from the increased number of monsters attacking the good villagers. And of course the warlord Khan, who had united the orc tribes and now threatened the great city of Havendir. But in the dusty gloom of Castle Aldraheim, where the Order of Magic dwelled, a brilliant teacher and his finest pupils were about to embark on a journey that would prevent the world from changing forever. Forever. Melde, Jeva Vlad, o Jeva Nol Vampir, Neva Valda Spatzen Havendir, o Hjalp Odir. מה זה השפה הזו? נסטיגוד, גרימניר בורץ, מונסטרי סקוגן, אודר חיאלפ, יבלד, נול ומפיר, נשפצן הוונדיר. נשמע כמו איזה שוודית גרמנית או איזה ג'יבריש רזוי. טוב, הוא אמר לי עכשיו שהמלך צריך את זה עזרתי, נלך נראה מה הוא רוצה. Vlad is super lurk. Arifir Vampiri? Nesadori Kante. Oh, Hill. Mikael? Helday. Look okay. Near Dunka Dunka Midgar Hjeltenfest. I'll has there be us. Actually, miss you, bro. Okay. Oh, זה דרך החוצה. Okay. זה הדרך למשימה. טוב, אז לא דיברתי, אבל השליטה על ה... הדמות היא בעצם עם העכבר על ידי לחיצה ארוכה, וזה האזור של הקסמים, ובהמשך אתם תראו איך משתמשים בהם, וזה בעצם כל המשחק בנוי, בעצם מה שעושה את המשחק הזה מיוחד, אחרי אתם תראו זה מאוד מעניין. סופריז! סופרנדה! מה זה? We started Dunka Dunka Redan, and yeah, Redan behind Ooster. Blint Ari, Balix Petr Kletterturn, Ymir Ooster. Okay, Bailing הלך לך עם קסם של בינה. Yeah, Grimnir, yes, got Bonita! Oh my god. Butcher and bag up! Give me whole planker! Rembrandt!
Secret Order and Banana. Banana. אוקיי. הוא אומר לי ש... אני יכול לשלב כל פעם 5 קסמים שונים. אני אקח מתי קסמים מפה. אוקיי. מהנפילה הוא אומר לי שקיבלתי... ירד לי קצת מהחיים, אז אני עכשיו אשתמש בקסם. מפחתור האמצעי של העכבר. בעצם אני מפעיל את הקסם על עצמי. שיפט וכפתור שמאלי של עכבר, אני יכול לחתוך את החבל. אוקיי. צ'ק פוינט. מה הולך פה? אוקיי, הוא אומר לי לקחת 3 מאלה. ואז ללחוץ על כפתור ימני. אולי. אתם רואים, זה השילובים של הקסמים. אני יכול לקחת, נגיד, אני יכול לקחת 5 קסמים, לערבב אותם, ואז יצא לי קסם מיוחד. כל פעם יוצא משהו אחר. עכשיו אני משתמש בודדים. מה הולך פה לקצה הזה? אני רוצה שאני אדליק את זה. לעשות מילה. On the other side of the charm, another. Okay. הוא אומר לי לשלב את שני הקסמים האלה, קסם האדמה וקסם האש, ביחד, ואז מה לעשות? ואז זה אולי רגיל, עם היותר ימני. אוי, זה חזק. אוי, איזה יופי. אוי, זה שברת. זה שברת קיר פה כאילו? אני אעשה שוב. לא. אוקיי, מה הבעיה פה? הוא רוצה שאני אחשמל את הדבר הזה. בינתיים יש לי הירוק הזה, אני לא יודע לפי את השמות שלהם, אני יודע, הירוק הזה זה נותן חיים, כמו שראינו, זה אש, זה אדמה, וזה כמובן ברקים. אוקיי, the water. אני צריך להתייבש, הוא אומר לי. אוקיי, נלחץ על F ואז על כפתור האמצעי. הבנתי. אז כאילו האש כאילו יקשה אותי, אבל פגע בקצת מהחיים. עכשיו אני יכול להשתמש בחשמל בלי שיחשמל אותי. אוקיי, יש פה שיטה. נלחוץ על Shift וכפתור ימני כדי לקבוע בשני אלה ביחד. רגע, נשים את החשמל, Shift, כפתור ימני. מה הבעיה פה? זה רחוק. נעשה את זה. A ו-S. A ו-S, כפתור ימני. נפתח. אתם מבינים? יש לכם אל... תחשבו כמה וריאציות של קסמים אתם יכולים לייצר בזה. פשוט זה מפוצץ. וחוץ מזה יש כפתור ימני, נגיד קסם אחד בכפתור ימני הוא לא אותו דבר כמו קסם שאתה משתמש בו עם כפתור שמאלי או עם הכפתור האמצעי, זה כאילו זה שונה. אוקיי, מה הוא רוצה עכשיו? ואז מה? איזה יופי. איזה יופי. אז
זה לא מספיק, זה תיבש להם. מה הוא רוצה שאני אעשה? אני לא אעשה מרגל. או, עכשיו זה טוב. נלחוץ על Q הוא אומר, אני אומר מה זה עושה. זה לחבות האש. A long time ago, an old wizard thought it would be a good idea. אוקיי. ASF, ASF. ואז כפתור רווח כאילו. אוי, איזה יופי. איזה יופי. מה הוא רוצה פה? Imp are cloud, but they will attack it in this way. You can use either the area. Oof. זה לא עושה להם כלום, זה סתם... זה כן עושה להם. אולי אני יכול להדביק אותם לתוך הקיר. כן. איזה חזק. הוא תוקף אותי כבר, פחד ממני. אני אומר לכם, זה משחק קטלני. בסך הכל $10 לקנות אותו, זה לא היה ככה. של משחק הזה, למרות שהוא יצא לפני שנה. כן, קו שרה עמוד פה נגד הבוס הראשון, אם זה בוס בכלל. הוא רוצה ברקים, את האדום הזה, שאני מושג מה זה, ואת האש, ואז רווח. מה זה עשה? לא, הוא רוצה E. למה E עכשיו? מה זה? איזה יופי. הוא לא מגן ממנו. מה, אני יכול לראות עליו בזמן שזה פועל? לא, אני נשרף, פאק את על ההתחלה. אוקיי, בסדר, בוא נראה פה, זה יחזיר אותי, נראה לי זה בערך פה. כן, אז מה הוא רוצה שאני אעשה? אוקיי, use the shield protect you from the... אוקיי, צריך להשתמש בשילד, במגן, להגן על עצמי. אוקיי, מה עכשיו? Business attack, buying it space and boost your shield. אוקיי, עם הרווח אני יכול כאילו כל פעם לחזק את המגן. זה טוב לי. אז כאילו גם אם הוא נחלש אז אני יכול לחזק אותו. אוקיי, נו, מה עכשיו? טוב, בוא נתקוף אותו עכשיו. אני אשלב את ה... את האדמה עם הברקים. או, לא משתלב. אדמה עם האש. אך! לא, עוד פעם. בוא נעשה... מה נעשה? אני נשרף. הפסקתי לשרף. אוקיי, מה הוא רוצה שאני אעשה עכשיו? למה זה? עשיתי טעי.
דפיט וואצ'ר, צריך להרוג אותו, או קיצור איך הורגים אותו. בגלל השילד הזה אני לא יכול להרוג אותו. קיצור זה מפריע יותר מאשר מוריד. לא, למה? רווח, כאילו, הרבה ללחץ. זה המד של ה... זה אמור להיות קל לחלק הזה, זה רק ללמוד את המשחק. הוא הולך כאן. הוא לא מפסיק לראות. איך אני יורד? מפסיק, נו. אני יכול לראות איזה משהו דרך זה? בוא נאכן איזה מתקפה, נראה אם אני... פשוט אני אעשה לו ברקים יותר. אני עומד למות. קיצור, איך יורים בו? שמישהו יגיד לי איך יורים בו. איך עשיתי את המתקפה הזאת? איך אפשר לעשות מתקפה הזאת? יאללה. או, רוצה A-S-F. A-S-F. ASF! סוף סוף, מה זה? הייתי צריך להרוג אותו לפני שעה. קיצור חיים. ונתקדם. וואו! נראפה! יש לך טיטר נר פריצל, נראית ויזה טיטר. כן, הם שלחו את השומר של החיות מחמד לחפש אותי. איזה בוגדים. למדתי לעשות ריווייבים ועוד כמה קסמים עכשיו. יאללה. עוד משהו. מטרו שאוור. הוא מאשים אותי בתאונות. הוא אומר לי ללכת לפני שיקרה עוד איזה תאונה. מדבר איתם או שזה סתם חפירות? בוא נדבר עם זאת עם... עם זה? אוקיי, אוקיי, אוקיי. בוא נלך לדבר. אני עדיין עוד לא פגשתי את המלך, זה מה שמדהים. טוב חברים, אני חושב שזה מספיק להיום. נתראה מחר עם עוד משחקים ועוד סקירות ועוד העלאות שאני מעלה לכם. תעשו סאבסקרייב אם אתם לא סאבסקרייב, תעשו לייק, תעשו פייבורי, תעשו כל מה שאתם יכולים לשדרג לי את הערוץ ולעזור לי להתקדם פה ביוטיוב. כמובן אני בתמורה אעלה לכם סרטים ווידאו כל יום, אני משתדל כל יום לפחות אחד. תודה רבה שצפיתם שוב פעם ונתראה, ביי.